קו לסת כמו אנג'לינה ג'ולי, הקפצת תפוח לחיים, בלי הזרקה, בלי מילוי, בלי חוטים. איך עושים את זה? באמצעות מתיחת שריר כאן. הגידים האלה כאן פשוט מותחים את השרירים באמצעות מכונת לייזר, לייזר של חברת פוטונה, לייזר הכי טוב בעולם, לייזר לא פולשני שלא משאיר סימנים, אוקיי? והתרגול מתבצע מכאן, מותח קו לסת ובאמצעות מכשור אולטרסאונד כירורגי שמאפשר להגיע מתחת לשריר ולהדק את קו הלסת, למתוח תפוחי לחיים. אנחנו עכשיו במבצע. מדובר על טיפול בודד שאת מגיעה 20 דקות, יוצאת מפה מתוחה לשנתיים-שלוש בערך. לאחר טיפול אין סימנים, אין ברדברדיות, אין שום דבר, חוץ מזה שקצת מרגישים גומים בעצמות, מישהי למשך יממה, למישהי למשך שבוע. טיפול אפליפט שאנחנו מבצעים פה משנת 2016 לנשים עד גילי 35, טיפול בודד כזה, סוגר את הפינה לכמה שנים, את פשוט מקבלת קו לסת כמו בחזרה. גם אם את לא מרגישה שהוא נפול, תסתכלי במראה, תמתחי ככה ותראי איך היית פעם. זה ניתן ליצור לך את זה במבצע של עכשיו.